חברים יקרים, לעבור גיור אין לו המלצה מצד היהדות, אבל מצד שני, הדבר אפשרי לכל מי שרוצה, באמת רוצה, חוץ משני עמים שעליהם אומרת התורה בפרשה שלנו שהם לא יכולים להצטרף לעם ישראל. לא יעבור עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי. למה? מה הם עשו? אומרת התורה, אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם ממצרים. זה הכל? בגלל שהם לא נתנו לחם ומים? האם לא היו עמים חמורים יותר, גרועים יותר, כמו המצרים, שגם מוזכרים, שהם כן יכולים לצרף לעם ישראל, על אף מה שהם עשו לעם ישראל? מה החומרה הזאת? הרמב"ן קצת ממעט את השאלה ואומר שלמואבי יש עוד סיבה שגם מוזכרת, שהמואבים סחרו את בלעם לקלל את עם ישראל. אבל עדיין השאלה נשארת במקומה לפחות לגבי ההמונים. מסביר הרמב"ן עוד משהו. הוא אומר שהמון ומואב היו בני לוט. איך לוט שרד? איך לוט חי? הרי הוא גר בסתום, וסתום נחרב על ידי הקדוש ברוך הוא. למה לוט ניצל מתוך המהפכה, מתוך החורבן הזה? כי הוא היה אחיינו של אברהם אבינו, וקיבל ממנו גם כן את יסוד החסד. אותם בני לוט, עכשיו, 400 שנה מאוחר יותר, הם יושבים בארצם, יש להם לחם מים, יש להם מזון, יש להם מה שהם צריכים. עוברים בני אברהם אבינו לידם במדבר, ואתם לא מביאים להם לחם ומים? אתם שכחתם למה בכלל שרדתם? למה אתם קיימים? חוסר הכרת הטוב כזה אין לו מקום בתוך עם ישראל, ולכן עמוני ומואבי לא יכולים להצטרף לעם ישראל. שתמיד נזכה לדעת להכיר טוב, גם לקדוש ברוך הוא, גם לבני אדם, שאליהם אנחנו חייבים הכרת הטוב ולעשות חסד עם הזולת. שיהיה לכולנו שבת שלום.